בך אדוני חסיתי על אבושה לעולם, בצדקתך תצילני ותפלטני, הטה אלי אוזנך והושיעני, היה לי לצום מעון לבוא, תמיד ציווית להושיעני, כי סלעי ומצודתי אתה, אלוהי, פלטני מיד רשע, מכף מעוול וחומץ, כי אתה תקוותי, אדוני אלוהים, מבטחי מנעורי, עליך נשמחתי מבטן, ממעי אמי אתה גוזי, בך תהילתי תמיד, כמופת הייתי לרבים, ואתה מחסי עוז, אמא לפי תהילתך, כל היום תפארתך. אתה שליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, כי אמרו אויב הילי, ושומר נפשי נועצו יחדיו, למור אלוהים עזבו, רדפו ותפסו, כי אין מציל, אלוהים אל תרחק ממני, אלוהי לעזרתי חושה, יבושו חיכלו, סותני נפשי, יעטו חרפה וכלימה, מבקשי רעתי, ואני תמיד אייחל, והוספתי על כל תהילתך, פי יספר צדקתך, כל היום תשועתך, כי לא ידעתי ספורות, אבוא בגבורות אדוני אלוהים, אזכיר צדקתך לבדך, אלוהים, לימדתני מנעורי, ועד הנה אגיד נפלאותך, וגם עד זקנה ושיבה, אלוהים אל תעזבני עד אגיד זרועך לדור, לכל יבוא גבורתך, וצדקתך אלוהים עד מרום, אשר עשית גדולות, אלוהים מי כמוך, אשר הראיתני צרות רבות ורעות, תשוב תחייני, ומתהומות הארץ תשוב תעלני, תרב גדולתי, ותיסוב תנהמני, גם אני עודך וכלי נבל, עמיתך אלוהי הזמר עליך וכינור, קדוש ישראל, תרננה שפתי כי הזמר עלך, ונפשי אשר פדית, גם לשוני, כל היום תהגה צדקתך, כי בושו כי חפרו, מבקשי רעתי.